המגזין משודר בחסות שין גולדשטיין, גלרי טפט, יבוא טפטים וציפויי קיר, מויניל, נייר, טקסטיל, יוטה וקש, בוגרשוב 55, תל אביב, טלפון 03-528-3610. מועדון כדורת הדשא של רמת גן ערך את התחרות השנתית שלקחו בה חלק עיוורים ורואים גם יחד. המדיטציה תשפר את יכולת הריכוז ותסייע לכם להגיע למודעות ולהקשבה. המשמעות של להיות אגונה היא מלחמה שקשה לנצח בה. ולסיום, נבקר במדבר סהרה שבמרוקו. כמדי שנה התקיימה במועדון כדורת דשא ברמת גן התחרות לזכרה של אסי נרונסקי. המיוחד בתחרות, שילוב של שחקנים עיוורים, כבדי ראייה ורואים. אני המאמן ואשתי לא רואה. וביחד אתם מה? אני מאמן. 11 שנה אני לא רואה. כי אני ראיתי, הייתי מורה בזמני. אבל לשחק שיחקת רק כשאת לא רואה. נכון. חבל שלא שיחקתי כשהייתי כבד ראייה. התחלתי להסיע את לילי ואז למדתי את נושא האימון. איך הוא מאמן? לא אותי. לא אותך? לא, אני מאמן את אלי. בהתחלה הוא אמן אותי, אז הוא אמר לי, לא ככה. כן ככה, אמרתי לך ככה, אז אמרתי אני רוצה להחליף. לא רוצה את בעלי. אני תופס אותך. טוב שזה רק למשחק, את אומרת. כי רק למשחק, אוי ובוי למשהו אחר. מזל טוב, יש לי יום הולדת. מזל טוב, פעמיים מזל טוב. תודה. מתנדבי הליונס של רמת גן היטו כתף ונרתמו לסייע בארגון האירוח והכיבוד. אני צריכה להיות העיניים שלה, הידיים שלה, הגוף שלה. וזה, אני משתדל לעשות את זה עם כל הלב, זה אין מה לעשות. ואני צריך להקשיב לה גם. כן. את מקשיבה? את תלמידה טובה? אני משתדלת, כן, כן. מעולה. אותי אתה רואה? כמובן. מה אתה רואה? הביא את הכל? את הכל. חוץ מאת העיניים, כמו שזה קשה קצת להתמקד ב... את הפרצוף, את השיניים, רואים את ה... כן. רק מצבך לא רע. לא. כן. אז זה נותן לך יתרון, אתה יכול לנצח. לא. זה לא נותן שום יתרון. יש אנשים שהם עיוורים לחלוטין והם משחקים הרבה יותר טוב ממני. באמת? כן. אני אוהבת את המשחק, אני כבר פה הרבה שנים. זה אתגר. זה כיף. להרגיש שאפשר להמשיך לחיות כמו כולם. ואם זה לא מצליח? אז צוחקים, זה רק ספורט. שומעים את הכל, ולפי זה הכיוון מושג. רק יד ישרה. ישרה. אוקיי, טיפה ימינה את היד. תשאיר אותו ככה. ממש אתגר, ושאנחנו מצליחות, אז זה כל פעם פליאה בעיניי. אתה יודע מה לעשות עכשיו? ככה. מי? לא, ימינה או שמאלה? המאמן שלי אומר לי, אני לא יודע כלום. אני מסתכל על הסטרינג, אני מקווה שזה בסדר. לפעמים המאמן מתלונן שאני לא מאמין לו. He's my friend and he's coach and we always play together. אוקיי. זה בסדר.
A blind bowler has got to imagine where to play, how much grass, how heavy to play, how far to the right or to the left to play, and it's amazing how well they can do it. באתי תראה לפני 14 שנה. אוקיי, ולפני זה שיחקת? לא, לפני כן לא הייתי יודע מה זה כדורי דשא. מאז שהתחלתי להתעבר, אז התחלתי לשקם את עצמי בכל מיני חוגים, והיום אני משחק כדורי דשא, אני גם רוכב על אופניים, אני גם שוחה, אני רץ. איך המאמן שלך? פנטסטי, יוצא מן הכלל. לא מתרגז עליך? בגלל שהוא אוהב אותי. בגלל שהוא אוהב אותי. אני עכשיו משחק. קדימה, בהצלחה. תודה, שנה טובה. איפה אני? איפה אתה? בשמיים. איפה אתה? לאיפה אתה הולך? לאיפה אתה הולך, ילד? לאיזה מספר? לא, אתה ברחת הצידה עוד פעם. לא, זה טוב. עוד פעם, אתה הלכת הצידה. למה אתה הולך הצידה? כן. אז כמה עד שם? במשקל טיפה. תודה לאל. תודה לאל. וואי, איזה כדור, לוקח את הקיטי. הוא לוקח את הקיטי. לי זה עושה טוב, אני עושה את זה כבר קרוב ל-45 שנה. סליחה? אני מוביל 15-5. הכוחות הם מפוזרים ככה שחלק רואים, חלק לא רואים. ועם כף היד אני משמעה לו את הקולות. קוקוריקו! ואיך זה? קוקוריקו! אני מאוד רצינית, אני דורשת ממנו, והוא יודע שהוא זורק ומצליח. השמחה שלו כל כך גדולה, ואני עוד יותר מאושרת. כשהוא מצליח, אני מצליחה. אני מראשון לציון, אני מחפש בת זוג, אני אלמן. אם יש לך בשבילי להשיג מישהו דרך המכשיר שלך, אני אקבל ברצון רב. מישהו מקשיב לי שם? איפה קיטי? מדיטציה זה אימון של התודעה. אם להגיד את זה בשלוש מילים, חוץ מזה אפשר לכתוב על זה ספרים שלמים. אני עושה מדיטציה שנקראת מדיטציית ויפאסנה, שזה אומר מדיטציה של התבוננות עמוקה, שזה התרגום שלה. רוב שנותה הייתי בבנקאות, בתפקידי ניהול, קיבלתי תפקיד מאוד בכיר בהנהלה של בנק, שהקרין עליי הרבה מאוד לחצים, ודי באקראי שמעתי על מדיטציה, לא בצורה מסודרת, ואמרתי, אני הולך לנסות, כי שמעתי שאתה יושב שם, ומה שנקרא, אתה בסוטול שלך, אתה ברוגע וכו'. אדם רציונלי, ככה, מה הולך לרחף פתאום במדיטציה? יש מחשבה מוטעת סביב המדיטציה, שזה לכאורה משהו שהוא רוחני, כזה, עם מרחאות או בלי מרחאות, אבל המדיטציה היא תרגול של התודעה. זאת אומרת, התרגול שבו אתה מאמן את התודעה שלך להיות יותר מדויקת, יותר רגועה. כל הדברים האלה הם דברים שהם טובים להתנהלות בחיים, בלי שום קשר אם אתה אדם שאתה כאילו יותר פרקטי או פחות פרקטי, יותר רוחני או פחות רוחני. התובנות האלה מאוד עוזרות לי בחיים. אני חושבת עליהן וזה, אני מרגישה שזה תורם לי לחיים. מה שהכי חשוב בעיניי, זה להפנים את התרגול המדיטטיבי באופן כזה שהוא הופך להיות חלק מהאופן שבו אתה מנהל את החיים. זה מפרה, זה נותן הסתכלות אחרת לחיים, בצורה יותר רגועה, יותר להבין את הפנימיות שלנו, איך אנחנו עובדים. המחשבה שלנו נודדת בערך 50% מהזמן, התודעה בורחת לכל מיני מקומות. התרגול המדיטטיבי מאפשר לך להחזיק את המחשבות שלך, את התודעה, במקום שאתה רוצה יותר זמן. מה שנקרא מיינדפול. אם אתה מקשיב לילדים שלך יותר, אז אתה מקשיב להם יותר. אתה מתרגל את עצמך גם להיות פחות תגובתי. לא אם אתה רואה משהו, אתה מיד מגיב, ואתה מתרגל את עצמך להיות פחות שיפוטי. אני חליתי לפני, כמה זה? 8 שנים בסרטן. אני לא עסקתי בשאלה למה דווקא אני קיבלתי את המחלה הזאת. כמה זה נשמע קצת פסיכי, אבל אפשר להגיד שאני התיידדתי עם המחלה.
אני לא הלכתי נגדה, אני ניסיתי להיות שם בלי לברוח מזה, כי ממילא זה לא היה מועיל לי אם הייתי בורח. אני מצאתי שיש מדיטציות של דמיון מודרך שמציעים לעשות לחולי סרטן. זה מקום נכון להדגיש ששום מחקר, לפחות נכון עד 2010, לא מצא שיש קשר, שרפואה משלימה לסוגיה, ככל שאני יודע, מכל הסוגים, כולל גם מדיטציות, שהיא מביאה להחלמה. למרות שיש אנשים שמאמינים בזה ועושים את זה, ומעט לעת שומעים על מקרים שזה כן מצליח, אבל אי אפשר לדעת. מחקרית זה לא מצאו שום קשר. באמת צריך לרוץ להודו כדי ללמוד מדיטציה? ממש לא. אפשר לעשות זה בכל מקום. גם הלימוד של זה הוא מאוד פשוט. תוך חצי שעה אפשר להתחיל לתרגל פחות או יותר. אני שייך לעמותה שנקראת עמותת תובנה. תרגול מדיטציה הוא שם, הוא רק חלק מהמטרות ומהסיבה של לשמן העמותה הזו קיימת. אנחנו עובדים שם בדנה. הדנה זה מושג הינדי, שהמשמעות שלו זה נדיבות לב. זה גם שלב בחיים שאתה רוצה לתת לעולם. כשאתה צעיר אז אתה רוצה לתפוס את המקום שלך בעולם ולקחת בעיקר. איפה שעבדתי ככה, ניסיון שמאוד מעניין, למרות שהוא לא לגמרי צלח, זה היה תרגול עם אסירים שהיו בבתי כלא. היה לי מישהו בקבוצה, בחור, שרק מלראות אותו אפשר לקבל התקפת לב. גדול, מאיים, ממש מפחיד, וכל מערכת היחסים עם אמא שלו עלתה לו, וכל מה שהוא עשה לה, והוא ישב, הוא התחיל לבכות, הוא מצא תוך כדי התרגול כמה הוא גם אוהב אותה. אני יושבת פה עם קבוצת אנשים שזה משהו אחר לגמרי, יש את השייכות של אחד לשני, יש את הביחד, ויש לנו מנחה מעולה שמדריך אותנו במדיטציה. יש מדיטציות הארדקור, מאוד, מאוד קשות לתרגול, של 10 ימים, אתה לא מדבר, עושים את זה בקבוצה. רגע אחד אתה למעלה, רגע אחד אתה באדמה, רגע שלישי אתה חושב שאתה משתגע. זה חוויה מאוד מיוחד. היא לא ניתנת בעצם להמשגה, לדיבור. אתה נוכח שהדיבור הוא אכן מיותר. וכמובן שאחרי כמה ימים, לאט לאט זה מתפוגג, ולאט לאט חוזרים לחיים. אבל אני חושב שיש איזה אפקט מצטבר, בין אם זה תרגול כזה או בין אם זה תרגול יומי. המדיטציה חיזקה אלמנטים כאלה ללא ספק. של סבלנות. סבלנות והקשבה. הקשבה זה מתנה גדולה. זה גורם לי להיות רגועה וגם ללמוד הקשבה שהייתה חסרה לי. קשה לי, היה הרבה זמן להקשיב. איריס, אחרי כמה שנים הצלחת לקבל את הגט שלך? 18 שנים עד שהצלחתי לקבל את הגט המיוחד. ואלו מאמצים? אלו מאמצים בהתחלה. אחרי 24 שנות נישואין שהיו מבוססים ומסודרים, נגיד נישואין טובים, הרגשתי שאני לא יכולה עוד להמשיך מפני, אני לא יודעת אם אני אכנס לפרטים את זה, אבל אני פשוט נכנס להימורים. הרגשתי את עצמי שאני הולכת ושוקעת ולא יכולה לעשות כלום, אז החלטתי לקום ולבקש את החירות שלי, את הגט שאני אנהל את החיים שלי כפי שאני רוצה וכפי שאני מסכימה. קורה בין בעל ואישה אין ההבנה, אז כל אחד ילך לבנה את החיים שלו. חבל על כל שנה שעוברת. דרך הנכונה המקובלת, עורך דין ורבנות ודיונים וזה, הרגשתי את עצמי שאני שרק. אז התחלתי לתת לעצמי קצת רעש לעשות לעצמי. אני שנתיים נלחמתי, כן נלחמתי, הלכתי לרבנות, פתחתי תיקים, ניסיתי כל פעם עוד 3 חודשים, עוד דיון ועוד דיון. נכון. שלום בית, בעלך רוצה, בעלך רוצה עורך דין, בעלך רוצה. לפנות, לכתוב, לפנות אפילו לעיתון, אפילו למקומון. ותתחילי לספר את הסיפור שלך למקומון. אני כך וכך שנים
ולא מצליחה לקבל את הגט ונשכחתי. שנים עוברות, וכלום. והרבנות איפה? מישהו יודע עליי משהו? אבל הייתי אצלכם ברבנות, יש לי תיקים. אז אמרתי, אם אני אשב ואשתק ואני אשמוך רק על הרבנות, אני אף פעם לא אצליח לצאת מזה. מפני שהעורך דין שלי אמר לי, איריס, אני בדרך הזאת גמרנו, תמצאי לך מישהו שיעשה לך רעש. אז התחלתי, ישבתי פעם אחד, יום אחד, וכתבתי לכל האישים. לכל מי שהיה יכול לנגוע, וזה אפילו בא, שמיר היה ראש הממשלה, ושאל אותי למה כתבת לי. הוא רצה לפגש איתי, נתן לי את היועצת שלו. שמחה קראו לה, אני לא זוכרת את השם פרטי. אמרתי לו, נכון, ראש ממשלה זה אבא של כולם. אז אתה אבא שלי, ואולי יכול להרציל אותי. אחד התשובות שקיבלתי אותם הייתה משה, יושבת ראש נעמת, משה לובלסקי, שאני מעריכה ומוכירה אותה מאוד, פנתה אליי אישית והזמינה אותי ואמרה לי, אני רוצה לשמוע את הסיפור שלך. התחלתי לספר לה, אמרה לי אחרי יום, ענתה לי, אמרה לי, אנחנו החלטנו לאמת את הסיפור שלך ואני אשתדל מאוד לקבל לעבורך גט, אבל בתנאי אחד, שאת תסכימי בדרך שלנו והיא דרך של חשיפה. אז הסכמתי. הם נתנו לי, מינו עורכת דין, אופרה פרידמן, שהייתה סגנית של משה, קלעים, תדריך אותי, תתכתב, תפגש, זה. וככה התחיל. זכרונו לברכה, שפירה, הרב שפירה היה יושב ראש בית הדין אז, והבטיח להם שהוא ייקח את התיק שלי ויטפל אותו באופן אישי. אחרי שנה, התיק שלי נשאר על החלון, על אדן החלון. אז אני סבסדתי, כל שבועיים, שלוש סבסדתי לעוזר שלו, לדובר שלו, ואמרתי לו, מה, יש לו הרבה עסקים, הרבה עניינים, אין לו זמן, שיהיה לו הזמן לזה. עברה שנה. ואין לו זמן. עברה שנה, כל כך הרבה מחכז, עוד שנה. אני אפילו, את יודעת מה, כהנה, פעם שמע את הסיפור שלי והציע לי שהוא יעמוד כל יום שישי, ירביס לבעל שלי ואני לא הסכמתי. עד כדי כך יש להם שיטות משלהם לשכנע את הבעל לתת. ולצערי, אחרי שקיבלתי את הגט, קיבלתי בהפתעה איזה סיפור בפני עצמו. תוך כמה שעות החליטו לתת לי. הסתבר שהוא ביקש הרבה כסף עבורי. שאלו אותי אם אני מוכנה לוותר על הכל. מה זה לוותר על הכל? זאת אומרת בית. חסכונות, היה חייב לי כסף, היה צריך לשלם לי, אפילו פעם ציוו עליו לתת לי מזונות והכניסו לבית הסוהר שהוא לא שילם לי מזונות, אבל אחר כך שחררו אותו, סתם היה שחוק. ואפילו הזהב, אני אישה שעבדתי כל החיים שלי וביססתי את החיים שלי, אמרו לי, אפילו את הזהב ששתפה עצמית כוונה. כל זה לתת בעד גט? עד שאני אתן לו את הכל, ואני מוכנה לוותר על הכתובה גם, ועל הבית אמרתי לו, ויצאת בעצמי כך, והסתבר שאחר כך כאב לי, אני לא קיבלתי גט שחרור, אלא פדו אותי בכסף. הסתבר שיש קופה מיוחדת, אז הרכב מיוחד, יש קופה מיוחדת ברבנות, לא יודעת כמה אלפים נתנו לו מהקופה, אמרו, אנחנו לא נגיד לך כמה, אבל תאי לך, יש לנו קופה מיוחדת ואנחנו נתנו, וגם נעמת, גם לא הסכימו להגיד לי כמה, ואני גם לא היה לי עניין בזה, נתנו לו צ'ק. הסתבר בסוף שקנו אותי. למרות כל זה, מצאתי לי בן זוג, התחתנתי באמת באושר. היינו מאושרים מאוד, 26 שנים, יותר מאשר הייתי עם הבעל שלי הראשון, ולצערי הרב הוא חלה ונפטר לפני 4 שנים, אבל היו לי חיים יפים מאוד. פשוט
ארגנתי וחייתי את החיים שלי שאני רציתי. בלי מישהו שהפחיד אותי מאחוריי, יאיים עליי כל פעם. אחרי כל כך הרבה שנים, נדמה לי 30 שנה, האם עכשיו, כרגע, מלבד אלה הקבוצה שאנחנו מסובבים, סובבים אותה, חברים שלך, מעדון, אני לא יודעת מה, איפה שאת בעבודה, מישהו מהגופים המטפלים בעניינות, יודעים שהסיפור שלך עדיין קיים ועדיין את במלוא רצונך לקבל את הגט המיוחל? אני שואלת אותה. כן, אבל... זה מנחמה שלך ולא של הרבנות. בסדר, אני התייאשתי פשוט, אני לא... מה זה של שנתיים להתייאש? מה זה שנתיים להתייאש? סליחה, תקווה, אני אספר לך סיפור חיים. באותו יום של הגט שלי, שעוד שעה כותבים את הגטים, ועשו מעמד, סגרו אותי ואת העורך דין בחדר, שאנחנו לא נצא חוצה ולא נפרסם. והרב הראשי שאל אותי אם אני מוכנה לוותר על הכתובה, על הבית, על הזהב וזה. אמרתי לו, הנה תיקח את הכל בבקשה. עוד דבר, אמר לי, אני שאל אותך לפני שכותבים את הגטים, בעלך מעוניין בשלום בית. אמרתי לו, אדוני המכובד, אדוני הרב, דע לך, אחרי 18 שנה, איך אני ארצה שלום בית אחרי כל הסבל שסבלתי? אני לא ישבתי בבית. שנתיים עליתי, ירדתי במדרגות הרבנות, כמו שאומרים, אבל הייתי צריכה לגדל ילד, לסובב בית, לעבוד יום שלם. אני לא ביקשתי מביטוח לאומי עזרה, שום דבר. עבדתי יום-יום 10 שעות. וגידלתי את הילד, ומתי אני אלך גם לרבנות לרוץ עוד פעם, ועוד פעם קוראים לי, ודיינים, ויושבים ואומרים, את צודקת, אבל פעלך רוצה שלום בית. הוא שם באמריקה, והוא רוצה שלום בית, ואני פה. לא שלחתי אותו, לא אמרתי לו ללכת, שום דבר. וחיכיתי שנתיים, לא קרה שום דבר, והם רוצים כל פעם, עורך דין, שלום בית, שלום בית, עורך דין, נמאס לי, הפסקתי לטפל. טוב, סליחה, את סיימת בשמילה מאוד קשה עליי לקבל. מילה שהיא קשה עבורך גם. נמאס לי. על מה נמאס לך? איזה חיים שלך? את רוצה גט? מה זה נמאס? ממי נמאס? את חייבת. אחרת את לא תזוזי. ברוך השם, היום הבן שלי נשוי, יש לי נכדה, אני מאושרת. מה שכואב זה השנים שעברו, שיכולתי לבנות לי עוד חיים אחרים, ללדת עוד ילדים, זה ההפסד מה שהיה. אבל היום זה כבר מאוחר להתחיל עם כל הסיום. לסיום, סליחה, אל תאשימי אף אחד. את בעצמך היית יכולה לפתור את הבעיה שלך. אני הייתי לבד, אני לא יכולתי להילחם. אז עכשיו, לא מיוחד. לא יכולתי להילחם. עכשיו את יכולה להציג, לפתוח את העניין. אדרבה, יהיה יותר מעניין ויותר מפורסם אחרי כל כך הרבה שנים, רבונו של עולם. שנשכחת. שנשכחת בפינה, ואף אחד לא יעשה לך את המלחמה שלך, סליחה.
המגזין משודר בחסות שין גולדשטיין, גלרי טפט, יבוא טפטים וציפויי קיר, מויניל, נייר, טקסטיל, יוטה וקש, בוגרשוב 55, תל אביב, טלפון 03-528-3610. Thank you.